דודו דג דגים, או מנסה לדוג דגים, שאחר כך בתקווה שנאכל אותם, או אני אוכל אותם. הופ, מה היה שם? וואו, אוקיי! הנה, תפסת דודו! כל הכבוד! וואו, that's a big one! Well done. Well done. תחזיק את זה, תחזיק את החכה. כל הכבוד. וואו, that's a big one. Nice juicy wine. I'm hungry already. איזה יופי. כל הכבוד, דודו. תפסת אותו, אה? כל הכבוד.